היי אהובה, אני מברכת אותך על שבחרת להיות כאן. לשהות, להקשיב ולפגוש משהו פנימי עמוק ואמיתי. יש חלק בתוכך שכבר הרבה זמן שקט. חלק שמרגיש, שזוכר, שפועם. זאת הילדה שבתוכך. והילדה הפנימית שלך היא החלק הרגשי הכי ראשוני בך. היא נוצרה מתוך החוויות שחווית בשלבים הכי מוקדמים של החיים. בגיל שבו עוד לא היו לך מילים, אבל הרגשת את הכל. הילדה הזו נושאת בתוכה את התחושות, הפחדים, הצרכים, האהבות, ואת כל המקומות שלא זכו לביטוי מלא, אבל נשארו חיים בתוכך. הילדה מחוברת ישירות אל תת המודע, וזה קורה דרך הגוף, דרך דפוסי התגובה שלך, דרך רגש שמופיע פתאום, כשהלב מתכווץ, כשהגוף מגיב בחדות, כשהתחושה בפנים משתנה. זו היא מאותתת, מבקשת הקשבה. והיא רגישה מאוד, והיא גם יודעת מתי באמת מקשיבים לה. מתי ניגשים ממקום נקי ומתי מתוך שיפוט או צורך להשתיק. מערכת היחסים שלך איתה היא אחת ממערכות היחסים החשובות בחייך, והיא מעצבת את הדרך שבה את מגיבה, ואיך את בונה קשרים, ואיך את מרגישה בתוך עצמך. זו מערכת יחסים שנבנית לאט, באמון, כמו למול ילדה אמיתית, והיא נבנית דרך נוכחות, דרך בחירה יומיומית להישאר איתה גם כשהדברים כואבים ולא ברורים, ודרך מוכנות לפגוש אותה בדיוק כמו שהיא, ודרך ההסכמה להרגיש. וכשנוצר ביניכן קשר, משהו עמוק מתייצב. התגובות שלך משתנות, הגוף נרגע, המבט מתבהר, ואת נוכחת מבפנים. והאקטיבציה הזו תוביל אותך אליה. דרך הקול, דרך הנשימה, דרך הדמיון. והמילים שישמעו יאפשרו למשהו עמוק לזוז. בתוך הגוף, בתוך הלב, בתוך הקשר שלך איתה. האקטיבציה הזו מקודדת בקודים עמוקים של שינוי בשיטת הסלף-היפנוזיס, מה שמאפשר לתודעה שלך לעבור ממצב של חשיבה מודעת אל מרחב אחר, עמוק יותר, פתוח יותר, רך יותר. במהלך ההאזנה גלי המוח שלך יעטו, הביקורת תרגע והלב שלך יתחיל להיפתח מחדש. ובמצב הזה תת המודע שלך מקשיב, הוא פתוח וסופג. כך שגם אם תרדמי האקטיבציה תעבוד, וגם אם הראש ינדוד המילים ימשיכו לזרום פנימה אל המקום המדויק שבו נמצאת הילדה הפנימית שלך. הילדה שנושאת בתוכה את התדר של האמת שלך, את התואר, התמימות, הפתיחות והאהבה שהיא תמיד נשאה בתוכך. אז אני מזמינה אותך להקשיב לאקטיבציה הזו בכל ערב לפני השינה ובכל בוקר ברגעים הראשונים של ההתעוררות, שאלו הם הזמנים שבהם גלי המוח מועטים באופן טבעי וההטמעה פנימה מתרחשת ביתר קלות. אז אם את מוכנה, תמצאי לעצמך תנוחה נוחה, בישיבה או בשכיבה, כשהידיים משוחררות לצידי הגוף. ותיקחי נשימה עמוקה ותמלאי את הריאות שלך באוויר. ועם הנשיפה תתני לכל מה שמיותר פשוט לצאת החוצה. ובואי תיקחי עוד נשימה פנימה. ותשאפי את האוויר החוצה, ואיתו משתחרר הכל. וכל נשימה מכניסה אותך עמוק הרבה יותר פנימה,
ואת מתחילה לשקוע לתוך מצב נעים של רגיעה. ומהמקום הזה אני רוצה שתפני את כל הפוקוס שלך אל השרירים שמסביב לעיניים. תרפי אותם, תני להם לשקוע, כל האנרגיה יוצאת מהם עד שהם פשוט מפסיקים לפעול. וכשאת בטוחה שהם לא עובדים יותר, תדמייני שיש לך דבק עדין, דבק היפנוטי שמדביק לך את האפפיים, כך שהם לא יכולים להיפתח. ותתני להם ניסיון קטן, רק כדי לוודא שהם באמת לא נפתחים. מצוין, את יכולה להפסיק לנסות. ועכשיו תתני לגל ראשון של הרפאיה לשטוף את כל הגוף שלך. ההרפאיה עולה מהעיניים אל המצח ומשם עוברת אל כל הגוף, אל הלחיים, אל שרירי הפה, אל הסנטר. ותיקחי נשימה נוספת ותנשפי אותה החוצה באיטיות, ותרגישי איך בכל נשימה את מתחילה להיכנס עמוק הרבה יותר פנימה, וההרפאיה ממשיכה להתפשט אל הצוואר, אל הכתפיים, אל השכמות. כל נשימה מאפשרת לשרירים להתמסר, וכל נשיפה מכניסה אותך עמוק הרבה יותר פנימה. והבטן משתחררת, כל מרכז הגוף רגוע. וככל שאת שומעת את הקול שלי את נרגעת יותר ויותר. וככל שאת נרגעת יותר ויותר, את נכנסת עמוק הרבה יותר פנימה. וההרפאיה נמשכת אל הירכיים, אל הברכיים, אל השוקיים, ובסוף אל כפות הרגליים, ואת מרגישה אותן מונחות, עטופות ושקטות. ועכשיו כל תא ושריר בגוף שלך ברגיעה עמוקה. ותיקחי נשימה עמוקה פנימה ותנשפי אותה החוצה. וכל נשימה לוקחת אותך עמוק הרבה יותר פנימה. ועכשיו כשהגוף שלך נינוח והתחושה בפנים שקטה, אני רוצה שתדמייני לפנייך גרם מדרגות שקופות, עדינות, מוארות באורח, כמו חלק ממקום שאת מכירה, או אולי מקום שעדיין לא ביקרת בו מעולם. והמדרגות האלה צפות באוויר, כל אחת מהן מחזיקה אותך ביציבות מושלמת, ומובילה אותך פנימה אל תוך מרחב אחר. ואני הולכת לספור מ10 עד 1, ובכל ספרה תרדי מדרגה, ותעמיקי עמוק הרבה יותר פנימה, לתוך הדמיון, אל תוך מרחב שכולו שלך. 10. את נוגעת במדרגה הראשונה, היא רכה, שקופה, בטוחה. 9. הגוף שלך ממשיך לנוע, קל, שקט, עטוף. 8. צעד נוסף פנימה אל עומק נעים יותר. 7. את נכנסת עמוק הרבה יותר פנימה. 6. עוד שכבה משתחררת. 5. התחושה בפנים הופכת פתוחה יותר, שקטה יותר. 4. את מתחילה לראות בדמיון. 3. משהו מבפנים מתבהר, נרגע. 2. המרחב החדש כבר מורגש סביבך. 1. ואת עומדת בתחתית גרם המדרגות. ותדמייני שלפנייך יש מסך ענק של עננים דקים, לבנים, בהירים, שזזים להם באיטיות, כמו שכבת ערפל עדינה שמסתירה משהו שנמצא מעבר, משהו שמחכה להתגלות. ועם כל נשימה שלך העננים האלה מתחילים להתפזר,
מתרככים, נמסים באוויר, וחושפים מרחב חדש, מרחב שנבנה מתוכך. ותתני לתודעה שלך לצייר אותו, את המקום המיוחד שלך. והעיניים שלך כבר מצליחות לראות מה נמצא מסביב. האם זו אדמה, דשא, מים, אולי מבנה קטן, גן סודי. תאזיני למה שקורה מסביבך. איזה קולות יש שם עכשיו? מה התחושה שאת חשה ברגליים? מה נוגע באור שלך? ומה יש שם עכשיו באוויר? איזה ריח? של ילדות? של מתוק? ואם עולה לך טעם, תתני לו גם מקום. המקום הזה פתוח לפנייך עכשיו, והוא שלך. ותקחי נשימה עמוקה פנימה, ותנשפי את האוויר החוצה. וכל נשימה שלך לוקחת אותך עמוק הרבה יותר פנימה. והעיניים שלך מתרגלות לאור שבמרחב. משהו שמושך את תשומת הלב שלך. הוא עדין אבל ברור. היא שם. הילדה הפנימית שלך. בתוך התמונה שנפתחת לך היא מופיעה. עומדת, שלמה, קטנה. אולי מסתכלת סביב, אולי מתבוננת ישר בך, ואולי נושמת עמוק בדיוק כמוך. יש בה תנועה שקטה, דרך שבה הגוף שלה נוכח במרחב. צורת העמידה שלה, הנשימה שלה, משהו בעיניים. היא שם, ואת רואה אותה. ואת איתה, ככה פשוט. ותשימי לב מה קורה לך בגוף ברגע הזה. איזה רגש עולה, איזו תחושה מופיעה. ואת עומדת מולה, קרובה, בדיוק במרחק הנכון, ורק תסתכלי עליה. מה היא מרגישה עכשיו? האם היא נראית שמחה, נבוכה, עצובה? מה הגוף שלה משדר? מה העיניים שלה מבקשות? הכל אפשרי, וכל מה שעולה מתקבל. ותגידי לה, אני רואה אותך, ואני כל כך שמחה לפגוש אותך. תודה שאת כאן. אני אוהבת אותך, את חלק ממני, וסליחה. סליחה על כל מה שעברת לבד, על כל פעם שהרגשת שקופה, על הרגעים שבהם לא הייתי איתך, לא הקשבתי, לא שמרתי, לא הייתי שם כשהיית זקוקה לנוכחות שלי. סליחה על זה שלא תמיד ידעתי מה את צריכה, ועל זה שוויתרתי עלייך כשהיה לי קשה להכיל. אני אוהבת אותך, את חלק ממני. בבקשה תסלחי לי. סליחה. תודה. ועכשיו תוכלי לשאול אותה, אפשר להתקרב? ואם עולה בך תחושה שהיא מסכימה, תוכלי לגשת אליה בצעד אחד ולעמוד מולה. ואז תוכלי לשאול אותה, אפשר לגעת? אולי להחזיק את היד שלך לרגע? ואם זה מרגיש לך נכון, תוכלי גם לשאול, אפשר לחבק אותך? והיא תענה לך, דרך הרגש, דרך המבט, דרך תחושה בפנים שאת ורק את תדעי לזהות. מה שמתאפשר, מתרחש ברכות. ועכשיו תוכלי להגיד לה, אני אוהבת אותך. את חלק ממני. סליחה שלא הייתי שם בשבילך.
סליחה שלא ראיתי אותך כשהיית צריכה אותי, שלא לקחתי אחריות, שהיית צריכה להתמודד עם כל זה לבד. סליחה על כל המסעות הקשים שהעברתי אותך. סליחה שנטשתי אותך. סליחה שפגעתי בך. אני אוהבת אותך. את חלק ממני. בבקשה תסלחי לי. סליחה. תודה. ופשוט תהיי שם איתה, ותתני למילים לשקוע בתוכה, ולאנרגיה לזרום בתוכך. תתני לרגע הזה להיטמע. וכשאת חוזרת על המנטרה הזאת, הילדה הפנימית שומעת אותך. משהו עמוק בתוכה משתחרר. כשאת אומרת לה אני אוהבת אותך, היא מתחילה ללמוד מחדש שהמקום שלה בטוח, שהיא לא צריכה להילחם כדי להיות נוכחת. כשאת אומרת לה סליחה, היא מקבלת אישור לכך שהכאב שלה אמיתי, ושאת מוכנה לקחת על זה אחריות. כשאת מבקשת ממנה לסלוח, את נותנת לה את הכוח לבחור אם להשתחרר. וכשאת אומרת תודה, את מחזירה לה כבוד על כל השנים שבהן נשאה את זה לבד. ותבקשי ממנה, בבקשה, תשחררי מתוכך את כל הזיכרונות הקשים, הזיכרונות הכואבים שבשלים להשתחרר. את יכולה לתת להם עכשיו לעזוב. פשוט ככה. מה שמוכן משתחרר. את יכולה לתת להם לנוע החוצה, דרך הדמיון, דרך הנשימה, דרך הרגש, כל דרך שנכונה לך עכשיו. אני אוהבת אותך, את חלק ממני. בבקשה תסלחי לי. סליחה. ועכשיו תאמרי לה תודה. תודה על זה שאת כאן, על זה שאפשרת לי לפגוש אותך, ועל זה שנתת לי להתקרב, להרגיש אותך, לדבר איתך, להחזיק אותך. אני אוהבת אותך, אני אוהבת אותך, אני אוהבת אותך. ותיקחי נשימה עמוקה פנימה, ותנשפי את האוויר החוצה, וכל נשימה שלך לוקחת אותך עמוק הרבה יותר פנימה. ועכשיו תדמייני שאת מחזיקה ביד חפץ קטן. הוא יכול להיות כל דבר, משהו שמסמל לך את הרגע הזה, את החיבור, את ההסכמה להיות איתה מחדש. ותדמייני שאת נותנת לילדה הקטנה שלך את המתנה, ותראי איך היא מחזיקה אותה בידיים הקטנות שלה, ובוחרת להיכנס איתה לתוך כדור של אור לבן. והאור עוטף אותה, והופך אותה לקלה, זוהרת, ומלאה באהבה. וכדור האור הזה מתחיל לנוע אל כפות הידיים שלך, ומשם פנימה, אל תוך מרכז החזה שלך. הוא נמס אל תוך הלב שלך, והילדה איתו נטמעת בתוכך, בתוך מקום חדש, חם, שקט, חי. והיא שם עכשיו בפנים, איתך, לתמיד. ועכשיו תדמייני שאת אומרת לילדה, אני כאן. אני נשארת, מעכשיו את לא לבד יותר. אני לוקחת עלייך אחריות על כל רגש שעולה, על כל תגובה, כל פחד, כל הצפה. אני לא מחפשת יותר הצלה מבחוץ. אני לא בורחת יותר. ובכל פעם שתרגישי כאב, שמשהו יפעיל אותך, אני אפנה אלייך. אני אנשום אלייך ואני אגיד לך שוב, אני אוהבת אותך. את חלק ממני. בבקשה תסלחי לי. סליחה. תודה. ועכשיו את יודעת, וזה מוטמע עמוק בתוכך, שכשאת אומרת לילדה את המילים אני אוהבת
אותך, את חלק ממני. בבקשה תסלחי לי. סליחה. תודה. וככל שתחזרי עליהן יותר ויותר, הם יתחילו להיטמע יותר ויותר, והילדה שלך תלמד מהנוכחות שלך ומהדפוס החדש שנבנה. ואז כשהיא תרגיש שוב פחד, לחץ, חוסר שקט, היא כבר תדע לבד מה לעשות, והיא תתחיל לנקות, לשחרר ולרפא בעצמה. ועכשיו, כשהכל שקט, כשהלב רגוע, כשהקשר ביניכן כבר נבנה, את יכולה להתחיל לחזור. אני אספור מ1 עד 5, ובכל ספרה תתקרבי אל הגוף, אל החדר, אל ההווה. 1, התחושה בגוף מתחדדת, את מתחילה לשים לב לרגליים, לידיים, לנשימה. 2, המודעות מתרחבת, את מתחילה לזהות את המרחב שסביבך. 3, קצב הנשימה שלך עולה ואת מרגישה יותר ויותר נוכחות בגוף. 4, את מתקרבת לכאן ועכשיו עם כל מה שהרגשת, עם כל מה שפגשת, עם כל מה שנשאר איתך. 5, את כאן, עכשיו, בתוך הגוף, עם נשימה חדשה ועם נוכחות מחודשת בתוכך. אפשר לפקוח עיניים, להניע את האצבעות ולחזור לגמרי, יציבה, שקטה ושלמה. תודה שהיית כאן היום, ותודה שבחרת לפגוש את הילדה הקטנה.